דמיינו לרגע כי נפלה בקרבכם הזכות לבקר בביתו של המן ההדפס הנחשב ביותר שידענו במחצית הראשונה של המאה ה-20. דמיינו שביתו שוחזר והוא נמצא בחיפה. קבוצת מוזיאוני חיפה גאה להציג. ביתו של הרמן שטרום. הרמן שטרוק היה אחד מאומני ההדפס החשובים באירופה ובישראל. הוא עלה ארצה בשנת 1920 כציוני נלהב, עזב את מותרות ברלין והגיע אלינו לחיפה. כאן הקים את ביתו. אנחנו נמצאים בביתו של הרמן שטרוק שהפך למוזיאון. המוזיאון מוקדש ליצירתו של הרמן שטרוק שמרביתה הדפסים שעוסקים בדיוקנאות ובנופים בארץ ובחול. והמפורסם ביותר בין הדיוקנאות הוא הדיוקן של תיאודור הרצל, חוזה המדינה, שהיה גם חבר קרוב של שטרוק. ניסים, מה אתה מדפיס כאן? אני מפעיל את מכונת ההדפס של שטרוק, זאת המכונה המקורית של שטרוק. איתה הוא הדפיס את כל העבודות שלו. אנחנו כמוזיאון מצאנו אותה במרתפי בצלאל והעברנו אותה תהליך של שימור, והיום היא עובדת והיא פועלת. באמצעות המכונה אנחנו מנסים להעביר את המורשת של שטרוק, מורשת ההדפס, לדור הצעירים. ניסים, אני חייב לקטוע אותך. יכול להיות שבתקופה ההיא, מכיוון שהיה הרבה יותר קשה להדפיס את המילה, אנשים לא כמו היום במקלדת, היו חושבים לפני שהיו כותבים? היו חושבים הרבה יותר, כי כאן זה היה בלתי הפיך, אין דילית ו... לא ניתן לערוך את הסטטוס. לא ניתן לערוך כאן. ועכשיו יש שמועה שאומרת שהצלחתם לחדש את בינת הישיבה שבה ישב שטרוק וחשב וצייר ו... זה נכון? אמת, באמצעות האחיין של שטרוק שחי בארצות הברית, הצלחנו לקבל את הריהוט המקורי של הבית, כולל הקורסה שלו, השטיחים של שטרוק, אפילו מקל ההליכה שלו, המשקפיים, הכיפה שלו, והרבה מאוד חפצים שמוצגים לקהל בצוגת הקבע של המוזיאון. לצד הבניין ההיסטורי של הרמן שטרוק, שוקם ושופץ מבנה אשר משמש מרכז לפעילות חינוכית וקהילתית, העוסק בחינוך לאומנות ובהוראת שפת ההדפס. אז כיוון שכבר החלטתם להגיע, ביתו של הרמן שטרוק נמצא ברחוב ארלוזורוב 23.